היום העשירי במאי 1966, ראיון עם גברת יפה בת ישראל, הנושא יהודי ליטא בברית המועצות, בסוגריים אסיה המרכזית, ממלחמת העולם השנייה, המראיין דוב לוין, מהירות מהירות 4.75, השפה עברית וכנראה גם יידיש. אם יהיו מילים, אז את יכולה אגב להגיד בכל השפות, כי המעתיקה יודעת גם מרוסית וגם... יש אולי כמה מונחים. כן, גם ליטאית, אם יש צורך. טוב, אנחנו נתחיל ביום ראשון. ב-22 ליוני, כשפרצה מלחמה בקובנה, את היית ממקום מחוץ לעיר, מרסיין, והיית שנה או שנה וחצי בקובנה, עבדת. למדתי עם הלנת חשבונות. הלנת חשבונות. כמעט לא הספקתי לעבוד. אהה. אני את השביעית הצטרכתי, גמרתי את השביעית ברסיין, והרוסים נכנסו סגרו את הבית ספר. הבית הספר העברי. עברי, אז עברו לי לבית ספר ליטאי בשמינית, אבל אני לא הסכמתי לעבור לבית ספר ליטאי, ויותר טוב נסעתי לקובנה ללמוד, למדתי אצל טוב, אם אתה מכיר אותו. טוב, ודאי. הוא היה אחר כך, הוא היה אחר כך גייס של הדיוויזיה הליטאית. באסיה המרכזית היה. אבל אני יודעת שהוא היה קומוניסט. כן, היו לו שני בנים, כן, כן. אז אני כבר שאלתי אותך, אבל זה לא נקלט קודם. האם בזמן הסובייטים את היית באיזה תנועה חלוצית או תנועה ציונית אחרת? בשום תנועה. הייתי בתור קטנה. כן, אבל אחר כך באותה שנה לא. את ידעת שהחברה האלה, יהודה דן ורבקה וכל אלה, הם נפגשים או... או גרים ביחד או משהו כזה? כן, ודאי. אני בקובנה גרתי איתם יחד בחצר אחת. ושם הייתה חברה אחת שמרסן. וכיוון שאני הייתי בחורה צעירה ושם היו חברה שלמה, והייתי זרה בקובנה, אז הייתי לפעמים נכנסת אליהם, וידעתי שזה קיבוץ חלוצי שהתפזר ונשארו בקולקטיב. והמשיכו לעבוד ולחיות בצורה קולקטיבית. אהה, אבל אף פעם לא דיברו שם על עניינים של החלוץ ועל ארץ ישראל ועל... טוב, ארץ ישראל לא משה מהנושא בכלל, כי אלו היו אנשים ששאפו בכל מחיר להגיע. גם אז, גם בזמן ה... גם בזמן הרוסים, מובן שהתייאשו, אבל הגחלת הזאת לא... נכבה אף פעם, התקווה הזאת לא, בחברה הזאת אף פעם לא הם היו נפגשים באיזה עניינים שלא סיפרו גם לך? אני לא, זאת אומרת אולי לא סיפרו לי, אבל הדעה שלי היא שאינני חושבת. לא, אבל אחר כך שידעתם יותר טוב, לא סיפרו לך על זה, שבאותו זמן שאת היית כך וכך. לא, בזמן הרוסים אינני חושבת שהייתה להם פעילות. באזיה אני ידעתי. כן, אבל הם לא סיפרו לך אז על אותה שנה. שהם היו בקורונה. כן, כן. שאת היית באה אליהם, הם עסקו כך וכך. את יודעת, לפעמים אחרי זה מתגלים כל מיני דברים. יכול להיות שאני לא ידעתי, מהתעסקות פוליטית אז לא ידעתי. עכשיו, ככה, האם ביניכם דיברתם פעם לברוח לרוסיה באותו זמן? שיכולה להיות מלחמה או משהו כזה? לא. אני חושבת, לא, אף פעם לא. רק ביום שפרצה המלחמה. לפני זה בכלל... לא היה מדובר, למה לברוח לרוסיה? למה? אם תהיה מלחמה. לא דבר על זה ש... המלחמה בשבילי, אישית, הייתה פתאומית. זאת אומרת, המבוגרים יותר, האבא שלי ניחש מלחמה, והוא בא שבועיים לפני פרוץ המלחמה, והוא ביקש ממני שאני אבוא הביתה, והוא אמר, הזמנים הם מאוד לא שקטים, ואתם יושבים בלי כסף, בלי כלום. עם אחי הייתי בקובנה.
אז והוא מאוד ביקש שאני אחזור הביתה, אבל אני אמרתי שאי אפשר, כולם לא יכולים לשבת בחיבוק ידיים, כי את העסק הרוסים סגרו, ואני התחלתי ואני רוצה להשלים את מה שהתחלתי ולהרוויח בשביל לעזור לקיים את המשפחה. אז לא הסכמתי, אבל אבא כבר אז הבין יפה שהזמן הוא בהחלט לא שקט, אבל בשבילי אני עוד הייתי צעירה ואני עוד לא התעמקתי בדברים כל כך רציניים, שזה באמת לפני פרוץ מלחמה על בריחה או למשהו כזה, הייתה לי משפחה שלא יכולתי אפילו לחשוב על זה בזמן. אני אגיד לך, יהודה דן סיפר לי שסוף עוד כמה חברים כבר היו תרמילי צעד ארוזים שבוע לפני זה. בשביל לברוח? בשביל לברוח. אז טוב, זה הוא סיפר. אז אני רוצה לדעת אם עוד מישהו אחר. לא מתארת לי את זה. אינני יודעת, אני לא אחראית בשביל לברוח. זהו, כל אחד אני הרי שואל את הוא לא יודע. אני מתארת. אתה לא יכול להתארס. עכשיו, טוב, הבריחה עצמה. אז באותו יום, תפסת את החברה שלך, כלומר, שגרת ביחד איתה? לא גרתי יחד, בחצר אחת, בחדר זה היה ברחוב פניבז'ו, לא? לא, לא, דאוקשוס. דאוקשוס, יד שברגס. זה על יד רוטושה, קרוב לנימן. כן. דאוקשה, נדמה לי, קראו לו, זה לא היה כחוב, אני פעם אחלה. כן, והתחלתם ל... החלטתם ש... זה היה ככה, התחילה ההפצצה ואנחנו התעוררנו תוך כדי הפצצה. סליחה. מכשיר נייד ככה, כן. מספיק למטרה הזאת. כן, אז באותו יום הייתה הפצצה בבוקר. התעוררנו תוך כדי הפצצה ויצאנו בחוץ לראות מה קרה. חשבנו שהרוסים עושים אימונים ברגע הראשון, אבל באמת יהודה דון הופיע והוא אמר, מה אתם שוכבים, אתם מחכים, פרצה מלחמה. התלבשנו ואני ניגשתי לחברים שלי שלמדו באוניברסיטה להתייעץ מה לעשות אם לברוח הביתה. אנשים העיר שלך. כן. אם הם מתכוננים ללכת ברגל להורים הביתה, והחלטנו שאנחנו יוצאים ברגל לרסן בחזרה, אבל בדרך בחזרה שלחתי לקחת את החפצים, ההפגזה הייתה כבר די חריפה ולא הייתה כל אפשרות אפילו להגיע אליהם בחזרה, והצטרף לי להחלטת החברים עם אחי, ביקשתי מאחי שהוא יצטרף, תוכנית שלו הייתה קצת אחרת, וארגנו את הבריחה, לא ידענו לאן, ובדרך נעמדנו בתור וחלקו לחם וקיבלנו איזה סכום יפה של כקרות לחם, והלכנו לכיוון הרכבת. לעומת זה, רוב התושבים הלכו יחד עם הצבא האדום. ובדרך הראו לנו סימנים של שחיטה, אבל של שחיטה, זאת אומרת, הליטאים, הם הראו לנו... הם אימו עליכם כבר בדרך. אימו עלינו בדרך, אבל אנחנו הצלחנו להגיע לרכבת. זה היה יום ראשון, יום שני? יום ראשון. יום ראשון הם כבר עשו סימנים כאלה. בשבע, שכבר אני חושבת... אז ביום ראשון הם כבר עשו את הסימנים האלו. כן, בדרך. המאיימים. הצלחנו להגיע עד הרכבת, ושם פגשנו רכבת עם נשים רוסיות, עם ילדים. בטף שרצו, הרוסים ארגנו להחזיר אותם, ועם הרכבת הזאת הצלחנו לנסוע, כיוון שהיו בינינו בחורים צעירים ושם היו ילדים קטנים והם קיוו שנעזור להם הרבה בדרך וקיבלו אותנו. איך עברתם את הגבול הישן? זה היה בקובנה ברכבת. כן.
כן, אבל... אני כבר נוסע, את עוד לא נוסעת. עוד לא היו גבולות, אנחנו רק התיישבנו ברכבת והמשכנו עד... בלי הפסקות, עד וינה, בוינה הייתה הפצצה גדולה מאוד וירדנו, התחבאנו והצלחנו לעלות בחזרה ולהמשיך. אנחנו הגענו תוך כדי נסיעה של שבועיים, הגענו עד ארזמאס, גורקובסקי אובלס. עכשיו את נוסעת כבר יותר מדי מהר. אני נוסעת, טוב, כי זה היה שבועיים שנסיעה... עכשיו איך עברת את הגבול? לא היו לנו בעיות של גבולות. סימן שלא היו בעיות. לא היו לנו בעיות של גבולות. לא עצרו את הרכבת? לא עצרו את הרכבת, זאת הייתה הרכבת מוצלחת. בגלל הנשים וה... הנשים הרוסיות וזהו. האם שמעת על מקרים אחרים שכן עצרו רכבות? לא, שמעתי רכבת אחרינו שהייתה להם הפגזה והיו פצועים. אבל זה ששומרי הגבול הסובייטים עצרו יהודים או לא יהודים ולא נתנו להם להיכנס לרוסיה, על זה שמעת גם כן? לא שמעתי, אני יודעת שכמה רכבות שאנחנו נסענו זה היה בעזרת הרוסים. כמה הייתם יהודים בתוך הרכבת הזאת? תודה. אפילו כי אני בעצם לא יודעת, כי נסענו ב... אני חושבת שלא הרבה, לא הרבה. כי זאת הייתה רק עבד של נשים רוסיות מיוחדת, עכשיו, של הקצינים. למה נסעתם דווקא עד ארזמאס? הובילו אותה, הובילו אותה עד ארזמאס. לא מה... היה לנו כל החלטה עצמית. כל תכנון. לכן לא היו עוד שום תוכניות? שום תוכניות. מתי התחילה התוכניות שלכם? בארזמאס. בארזמאס. ארזמאס זה באיזה מקום? גורקובסקי אובלס. טוב, שם היו הרבה ליטאים הרי. פגשנו שם גם כמה ליטאים. שם הרי גם בלחנה. בלחנה? ודאי. בלחנה זה גם בגורקובסקי אובלס. ששם כמה דיוויזיה. אז מה התחלתם אז לתכנן בארזמאס? כפי שידוע לי, המטרה הייתה לנסוע לארץ חמה. כי אנחנו היינו בלי בגדים ובלי כסף, חוץ מכמה לירות ככה. ורצינו קודם כל להתקרב לארץ חמה כדי שלא נסבול מקור. גם רצינו להתקרב לגבול. גם היה כבר מדובר שנתקרב לגבול. מי העלה את הרעיון הזה? אני חושבת שזאת הייתה ישיבה בין הגברים יותר מאשר בין התייעצות יחד עם הנשים. לגבול, אבל בלי שום ידיעה מה יהיה בגבול. לא, עד סמרקנד זה עוד לא על הגבול. כן. ואנחנו רצינו להתקרב לארץ חמה והחלטנו בסמרקנד. אינני חושבת שהיו תוכניות אז מרחיקות לכת. אבל רצון מחשבה כזאת הייתה. עכשיו, הגעתם לסמרקנד מתי? בערך. נסעתם שבועיים נניח עד ארזמאס. זהו, שבועיים, אז... עד ארזמאס. זה היה באמצע יולי נניח. כנראה בסוף יולי. תאריכים זה באמת קצת... אני קצת אוכל לעזור לך... זה, הגענו עוד שבועיים. עוד היה חם. כן, כשהגענו לסמרקנד עוד היה חם, כן? עכשיו, מה התחלתם לעשות בסמרקנד? אתם הייתם מהפליטים הראשונים. כן, בקולחוז איפה שאנחנו... אנחנו הגענו לקולחוז, כי אנחנו החלטנו שלחיות חיים קולקטיביים יהיה לנו הכי קל בקולחוז. כיוון שאז יש לנו דירה במקום מרוכז, עבודה במקום מרוכז, מה שלא יכול היה להיות בעיר.
אז הגענו בקולחוז. זאת הייתה הצעה שלכם או הצעת השלטונות הסובייטים? לא, לא, לא. מי סמרקה? מי... גורקובסקי אובלס. כן, ארזמאס. עד סמרקנד הייתה כבר תוכנית שלנו. אנחנו כבר נסענו על דעת עצמאים. אבל אני שמעתי מאנשים אחרים שגם השלטונות היו מעוניינים שהפליטים, או איך קראו לכם, מפונים או פליטים? פליטים. אבקואי רבני או... אבקואי רבני. או בז'ניצי. אבקואי רבני. אז שהם היו מעוניינים לפזר אנשים בקולחוזים יותר טוב מאשר בערים, כי בתשכנת למשל כבר היו מגיפות והיה קשה מאוד לספק להם אוכל ועבודה. אז אני חושבת שאיתנו לא התעוררה הבעיה הזאת, כי אנחנו לבד החלטנו ללכת לקולחוז. ונכנסתם לקולחוז, איזה קולחוז? קגנוביץ'. השם קגנוביץ'. כן. במקרה. במקרה, וזה קולחוז קרוב מאוד לרכבת, לכן גם נתקלנו בקולחוז הזה בראשונה, ואחי אז ידע רוסית קצת, הצליח ברכבת ללמוד, והוא הלך ישר לפרציזציה לקולחוז, וביקש שיקבל אותנו בקולחוז. על יהודים האוזבקים שמה לא ידעו הרבה, ידעו מיהודים בוחרים שהם גרו שם, אבל בכלל על יהודים בקולחוז הזה עוד לא היו הרבה. קיבלו אותנו בעין יפה, אפשר להגיד, וסידרו אותנו בעבודה. בשנה הראשונה העבודה הייתה די מפרחת. הגברים לשו את הטיט בשביל לבנים עם הרגליים. מזון לא היה לנו. כמעט רעבנו בשנה הראשונה, כי הסידורים בקולחוז הם כאלו שמשלמים בטרודדין, וזאת אומרת בסחורה, ואת הטרודדין נותנים בסוף השנה, ככה שהצטרכנו לעבוד שנה שלמה בשביל לקבל את התוצרת. אז השנה הראשונה היה לנו רעבנו, והיה לנו תנאים קשים, כלכליים קשים, אם כי פה ושם הפרצדצל בא לקראתנו ורשם לנו קצת קמח וקצת תפוחי אדמה כדי לקיים את עצמם. והבחורות עבדו בשדה. חלק גדול עבדנו בהרכבה. זאת הייתה הפעם הראשונה שבכלל נפגשנו עם העבודה הזאת. חלק של הבחורות הצליח, חלק לא כל כך. והלכנו כל יום... הרכבת גידולים. כן. הלכנו כל יום... מה זה, כותנה? לא, זה היה צפרי. צפרי. עכשיו, מה שחשוב לדעת... את אומרת קולקטיב, אז כבר היה קיים הקולקטיב הזה? אז אנחנו חיינו בקולקטיב, קיבלנו איזה חדר של אוזבקים יחד, בחדר אחד כולנו, בנינו לנו איזה קויקה, קראו לזה, משהו מקרשים משותף, וחיינו בקולקטיב. וכל הכנסה... השארנו אחת שתנהל את המשק בית, והיתר מה שהכניסו, אז זה כל אחד כמה, איך שהכניס, כמה שהכניס. בדרך כלל זה הסתכם שכל אחד אותו הדבר הכניס, כיוון שהם שילמו לנו חצי טרודדין. זאת אומרת, בשביל שהאוזבק קיבל ליום שלם של עבודה, נניח 150 גרם חיטה, אז אנחנו קיבלנו חצי מזה בשביל יום שלם עבודה, כיוון שלא היו בטוחים בה. בכושר עבודה שלנו, אם כי הראינו עבודה חרוצה ויפה, והיו בהמשך התגאו אפילו בעבודה והביאו בקולחוז הזה, הביאו סטודנטים להראות מה שאנחנו לא ציינו דווקא אולי שאנחנו עשינו את זה, אבל התחילו להביא סטודנטים להראות את הרפת, את ה... את זהו שאנחנו ידענו שזאת הייתה פעילות שלנו. והגברים קיבלו 150 גרם.
זה לא שאלה, אנחנו לא קיבלנו רק גרעינים. אבל, רק... אבל הגבר, הגברים קיבלו מנה כמו אוזבקים. הגברים... שלושת רבעי מנה. גם כי לא. אם זכור, שלמה. כפי שזכור לי. גם כי לא מנה שלמה. לא. כי גם הם עבדו... הם עבדו אז קשה מאוד. עם עתיד זה היה חום, לא היינו רגילים בזה. הם קיבלו הבראה מהקולקטיב, ביצה ליום, מה שהבחורות לא... זה לא אתם הקצבתם. אנחנו הקצבנו הבראה, זאת אומרת בגלל העבודה. עכשיו, הכסף שאתם הבאתם איתכם, נניח את לא הבאת, אבל אחרים כן הביאו איתם כסף. זה גם כן התחלקתם, או כל אחד היה לו איזה לא אוצר שלו? לא היה לאף אחד סכום, סכום שראוי לי אפילו להזכיר. בדרך כלל את הכסף הזה הוצאנו בדרך לקנות לחם או... וזה הוצאתם ביחד את ה... בדרך? התחלקנו, אני זוכרת שלי לא היה כלום, ובכל זאת אכלתי מה שכולם אכלו. וכמעט לא אכלנו חוץ מהלחם שהצלחנו לקנות בימים האחרונים, ביום הראשון, בפרוץ המלחמה. כיפתוק בדרך, אבל זה הכל מה שבשבועיים הראשונים. עכשיו ככה, מי נהל את ה... המסע ומתן בין הפרצדטל, עם כל העניינים הרשמיים, זה ניהל אחי, כי הוא ידע קצת רוסית. מה היה שמו הפרטי? טוב, זה תלוי. משה. משה. ובשנה הראשונה, אחר כך גייסו את כל הגברים, והוא גם נסע יחד איתם. אבל אחר כך כבר קצת התעניין הפרצדת. עוד לפני זה. לפני שהם התגייסו לדיוויזיה, מה יצא עם התוכניות שלכם על הגבולות? התוכניות לגבולות התחילו זמן קצר מאוד לפני שהם גויסו. אני זוכרת את המקרה ש... קודם, לפני שהם גויסו, אנחנו גרנו בקולחוז, איך להגיד את זה, רחוק מהמרכז של הקולחוז, כן? בבריגדות שהן היו רחוקות מהמרכז. ביום בהיר אחד בא פרצדטל, והוא אמר שהוא רוצה להעביר איזה זוג על ידו, זאת אומרת במרכז, באיפה שהיו כל המחסנים של של הפרודוקטים, של המזון. ואז שלחו אותי ועוד חבר אחד. וכפי הנראה שהתחילו החברים לבקר אותנו, וביניהם במיוחד אחי, הוא התחיל לחשוב מה מסתובבים גברים כאלו. וקודם שלא היינו בעיניים, אז אולי הוא לא חשב על זה. אז הוא התחיל לחשוב מה מסתובבים פה גברים כאלו, ככה שלא... הוא ידע שזה אחיך. כן. ככה שהוא לא לקח הרבה זמן והם גויסו. אבל אני זוכרת במקרה אחד שהייתי חולה, היה לי 40 חום, ואחי ניגש אליי והוא אמר שיש איזה ניסיון על יד איזה גבול ו... שהוא היה רוצה להיות בינינו, וביקש ממני שאני אשתדל לקום על רגליי, ואני אז הייתי מאוד חולה ואמרתי, אני עם 40 חום, דיברתי אז גם מחום, אני לא מסוגלת. אז הוא לא יצא ועשו שני חברים, שניים או שלושה אחרים את הניסיון, והם חזרו בחזרה. החברים שלכם? כן, והם חזרו בחזרה. ו... מי הם החברים האלה? בין אלו, אלו שנהרגו אחר כך. עליהם ודאי אפשר להגיד את השמות. אפשר להגיד, אבל אני באמת שלא זוכרת בדיוק. כמה הייתם סך הכל בחורים שם הרי? היינו שבע בחורות, שבע בחורים. שבע בחורים? היינו, אני מוכרחה לעשות את החשבון. זה היה... רגע, אני מוכרחה. אין דבר, אין דבר. השמות האלה מעניינים אותי גם. אברשה ושלמה.
שלנקה קראו להם, אז אבאשקה שלנקה. גם את שם המשפחה תגידי. את שם המשפחה... אני לא יודעת אותם, את כולם בשם המשפחה הזה. רגע, פלקסמן, מה היה שם המשפחה שלו? פלקסמן... טוב. הוא נפטר, אגב, הוא לא... אני יודע, אני יודע. פלקסמן ויהודה דון... יהודה דון ויצחק פלקסמן. היצחק פלקסמן. יצחק פלקסמן ויהודה דון. טוב, אני לא רוצה להזכיר סרטן. ומשה. משה. ושלמה. ואברשה. ואחר כך הצטרף אלינו אריה ברוידה. אריה ברוידה. איפה הוא עכשיו? הוא נהרג. נהרג. אחרי ש... מתי הוא הצטרף? שהוא שמע שגייסו כל הגברים, אז הוא בא עם החברה שלו, היא גרה בדפנה, מנוחי צקוביץ', והוא אמר שהוא לא יכול להישאר ככה, והוא גם כן התגייס, הוא ממש הלך לבד והתגייס, התנדב להיות איתם ביחד. למה הוא רצה להיות איתם ביחד או שהוא רצה להיות בדיוויזיה הליטאית? לא, הוא החליט באופן ספונטני שהוא לא יכול להיות לבד פה בין... הוא הולך איתם, אני חושבת שזאת הייתה החלטה ספונטנית מאוד. עכשיו, כשהם הלכו לדיוויזיה, הם... הלכו בהתנדבות או שקיבלו הזמנות? זהו, שהפרצדטל ראה שהם מסתובבים גברים כאלו בריאים וצעירים ולא לקח הרבה זמן והוא קיבלו הודעות להתגייס. הם ידעו שזה דיוויזיה ליטאית או חשבו שזה סתם לצבא אדום? הם לא ידעו שזה... ברגע הראשון אני לא חושבת שהם ידעו, כי מהמכתבים רק הם הודיעו לנו שהם נמצאים. אהה, אתם קיבלתם מכתבים. קיבלנו מכתבים. יש לך אולי כמה מכתבים מהם? הלוואי ושהיה, כי אני ברחתי, אני שרפתי אותם. אבל לי היו במיוחד מכתבים מאוד מעניינים, כי הכותב היחידי בסוף, הרי כל הם נהרגו, היה אחי, הוא גם הודיע. לנו על האסון הזה, ואת זה מה שהוא כתב, אני זוכרת בפה, אני כמה מכתבים למדתי שלא לא לשכוח מה שרציתי. נו, אולי... זה, איך שהוא הודיע, איך שהם נהרגו, זה אני יודעת בפה. איפה, באלכסייבקה? לא... באוריול? באוריול. כן, זה אלכסייבקה. זה היה בפברואר 1943. תאריכים באמת שנזכת. והם היו ביחד? הוא ראה את כולם מוטלים מתים. הוא ביקר את כולם, והוא באמת כתב אז במכתב בנוסח הזה, אם זה מעניין, אז אני... כן, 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 בהחלט, בדיוק. הוא כתב ככה. נישט קן טרר נויק ונישט קן קרחצן הארץ. קיינר פון זה איז מאה נשתו. מיט אינה נישט קן הצוויתה, נישט הדריתה. אין מיר ואין נישט זוגן, אז זה זיינן נישט דו. מיר ואין קומן און זוגן, אז זה זיינן דו. נור פריר אום זה גלבט פר אונס, יצט אום זה לב אינט. טוב, אלו הם היו השורות הראשונים. זאת אומרת, הם מיד נהרגו, מיד שבאו. כן. אנחנו התנחמנו ואמרנו ש... הבחורות, זאת אומרת, היינו בדעה שהם לא מאומנים וודאי יחזיקו אותם איזה חמישה, שישה חדשים לאמן אותם כדי לשלוח אותם לחזית. עם כל התקווה הזאת חיינו בהתחלה. אבל לא אימנו אותם בכלל, תכף שלחו אותם בדיוויזיה הליטאית. אני זוכרת שאפילו חשבנו שיחזיקו אותם ברגע שיהיה ניצחון, עם מי להיכנס עם הניצחון, וזה אולי מחשבות נאיביות היו, גם אבל... גם בדיוויזיה חשבו את זה. אז זהו. אבל שלחו אותם תכף לחזית והם נהרגו מהם. מזה מסתבר שהם לא התגייסו ב-41, כי הדיוויזיה התחילה לגייס בדצמבר 41, ינואר 42. זה היה בדיוק, הם היו איתנו שנה. זאת אומרת, אם המלחמה פרצה ב-45, אז זה היה... ב-41. ב-41, סליחה. אז זה היה ב... בקיץ או בסתיו? מתי הם יצאו? בקיץ. אני עכשיו... בקיץ.
אתם בכלל ידעתם שם מאיזה תאריכים, חג יהודי או... אנחנו, אני זוכרת שבפסח הגברים הלכו בעיר העתיקה של הבוחרים, של האוזבקים, והיו נוכח בליל סדר אצל הבוחרים, יהודים בוחרים. בסמרקנד? בסמרקנד. כלומר שבאפריל עוד היו, בדרך כלל פסח חל במרץ-אפריל, עוד היו. והם יצאו מתי? בסוכות, בחגים? זה אני גם לא זוכרת, את החגים האלו אני לא זוכרת. כנראה שזה בסתיו הם יצאו, לפי ה... כי אם את אומרת שמיד באו ונחנו... אולי יש מהבחורות שיותר זוכרות את התאריכים, אני רק מנסה להיזכר. טוב, אני אקבל את זה, כי אני אשווה את התאריכים. זהו, תאריכים אני מאוד... עכשיו, אנחנו חוזרים שוב לניסיון. עוד דבר, מזה אני למד שאתם התכתבתם ביידיש עם הדיוויזיה, עם החברים בדיוויזיה. אני עם אחי ביידיש. ביידיש. עכשיו, עם ארץ ישראל התכתבתם במשך הזמן? כן, קיבלנו חבילות. אבל זה לא עם ארץ ישראל, זה היה עם פרס. עם ארץ ישראל קיבלנו חבילות. אבל חבילות קיבלתם ממנו... מפרס, אבל קיבלנו גם מקיבוצים, ממשקים מארץ ישראל, כיוון שלחברות שלנו היו משפחה במשקים. החברה מ... רגע, אתקה היא היה לה בכפר גלעדי נדמה לי, ולרבקה פילדוס היה אבא בכנרת, ושני אחים בכנרת, ואנחנו קיבלנו חבילות, אני מדודה שלי גם כן קיבלתי חבילה מארץ ישראל, ישר מארץ ישראל חבילה. וגם התכתבו איתכם בעברית או ביידיש? מעניין שאני יודעת רק מאמריקה קיבלתי מכתב אחד ביידיש. איך הם גילו את הכתובת שלך? על ידי הדודה בארץ. יש לך פה מכתבים שאת כתבת לדודה בארץ? לי אין, לדודה בארץ. לדודה, כן. לי אין ואני לא חושבת שלדודה יש. להפך, אני מצאתי אצל הדודה הרבה מכתבים מאבא שלי, אבל לא משנה. לא שלך. אז אני עוד פעם חוזר לניסיון לעבור את הגבול, הם כבר... הם חזרו? זה היה משהו רציני, הם כבר הגיעו למשהו, או שזה תעדי ההתחלה? היה ניסיון שחזרו תכף, וכי שם שמעו שאסרו כמה בחורים, אז הם חזרו תכף מבלי להיכנס לתוך העניינים באופן רציני. אחת מאלו ששמענו שנאסר, זה היה בן עירי, גריגה נסנליס. או, שמעתי את השם. הוא ביתרי היה. כן. כן, והוא... זה סיפר לי עליו. זה, הוא היה סגן נציב ביתר בליטה. אז... טוב, נסנליס, שמעתי שהוא נהרג. שמענו שהוא נהרג. כן. הוא היה נאסר ל-15 שנה, שאנחנו שמענו. הוא מרסי נסנליס. מה שמו הראשון? יש לו אח עוד ברוסיה. גריגה. ויש לו אח ב... צבי. גריגה. כך קראו לו גריגה. גריגה. ויש לו שורה, אח עוד אחד. ואנחנו שמענו שהוא נאסר, ועוד בחור קובנאי, שאני למדתי איתו ביחד, ברסיין. ולא ניסו בכלל יותר, הגיעו לאשחבת וחזרו. אז מה עם הבחור השני? הוא גם נאסר? שמענו ששני הבחורים האלו נאסרו ל-15, נשפטו ל-15 שנה, עד כמה שזה היה נכון, אני לא יודעת. הם לא בחיים אלה, שניים. אני שמעתי שגריגה לא, מה שאני... לא, גריגה לא, אני שמעתי שהוא נהרג או מת. כפי הנראה. כן. והשני, את לא זוכרת את השם. השני שנאסר. הוא קובנאי, אבל הוא למד איתי ביחד, מעניין שהוא... טוב, לא יש הצעה, את תקבלי את זה אחר כך בכתב. כן. שני תיקים, אחד מהם לתקן אם יש משהו לצורך או לחתום. כן. אז אם תזכי בינתיים, תוכלי להוסיף את זה. פשוט... אם כתב. אני אזכר, כי... לפעמים נזכרים בשם... דווקא עליו, אני באמת לא כל כך זוכרת. לפעמים, לפעמים בשם נזכרים בסך הדעת, כן. ככה. עכשיו, מאז ועד שעזבתם את הקורחוז לכיוון ליטא או פולין, יותר לא היו ניסיונות לעבור את הגבול? לא. רק מתי ש...
תכננו את הבריכה הראשונה. אחרי זה לא היה יותר. קבוצות אחרות כן תכננו? אנחנו ידענו מעוד קבוצה אחת של אנשי שומר הצעיר בסמרקנד. הפולנים? כן. זה שלמה קלס? כן, מהקבוצה הזאת. אבל מה שהם תכננו אני לא יודעת, אני רק יודעת שהיה קשר תמידי. ביניכם לביניהם? עם הארץ. בינם לבין הארץ. גם הגיעו אלינו ידיעות. איזה ידיעות? טוב, זה אפשר לספר. הגיעו כספים. כספים. על ידי חבילות או כספים? היה... את יכולה לספר, כי שייקי ויינר, אני ראיינתי את שייקי ויינר, זה ששלח את החבילות. וזה כבר לא סוד על כל פנים מהדברים האלה, כן? סוד בדרך כלל, לגבי אנשים... היה בן אדם, עד כמה שזה הגיע אליי, היה בן אדם שהוא הגיע שמה והביא כסף בשביל הבחורות הניתאיות. אבל הכסף לא הגיע מהארץ. כן, אז אני שאלתי את השאלה הזאת כמה אנשים והסבירו לי שלא היה כזה מהארץ. זה היה רק שליח של שליח. את ראית אותו, את האדמה? אני ראיתי אישית, כי ראו אותו, זאת אומרת, אנחנו קיבלנו את הידיעה מהחברה של שומר הצעיר, שהם היו צריכים להעביר לנו את הכסף, אבל הכסף... זה נכון שהוא הגיע עד לצד השני של הגבול, שם בטהרן, ומשם ניסו לשלוח שליח, לא יהודי. אני לא זוכר אם עבר כבר או לא. זה... כל פעם שליח ישראלי ממש... לא זכה לעבור את הגבול. זה עקבי ככה, אני לא יודעת, אני רק יודעת הידים. הכל פעמים דיברו על זה. דיברו על זה, על מה שהוא דיברו. אולי רצו את זה. לא, אני זוכרת שהיה שאלה של כספים, שלא התרעמנו, שלא הגיעו אלינו, וידענו שהם הגיעו. אז היה ויכוח על זה? היו חברים שלנו, מהקבוצה שלנו, שעמדו במסעים ומתן איתם, אבל אני לא הייתי ביניהם. עכשיו, ראיתי בהם גם כן קולקטיב ידידותי, אנשי השומר הצעיר, הפולנים האלו, בסמרקנד, או שהם חיו בצורה אחרת מאשר אתם? דווקא אלו חיו בצורה אחרת והיו די מרוחקים. לנו עזרה קבוצה אחרת, אישית. עזרו עם לחם. עזרו עם הבריחה ועם ניירות, עם כל הבעיות שלנו. אחרי שהגברים גויסו, אז היה לייבל בוים וויגדרוביץ', היה משה ינובסקי, היה יעקב לנגר, והיו עוד כמה, יותר רחוקים קצת, ו... אני הייתי זוקפת את העזרה הגדולה ביותר של הבריחה האישית שלי, זה ויקטורוביץ', ועם לחם ועם עוד עניינים, אז גם יעקב לנגר, גם משה ינובסקי. מי הם אנשים האלה בכלל? הם היו מהתנועה החלוצית מפולניה. ויקטורוביץ', הם הכירו אתכם קודם? הם, אני חושבת שהם הכירו אותנו אחרי שגייסו את הגברים, ובאיזה אופן שהכרנו אותם אני לא יכולה להיזכר. אני רק מניחה שעל ידי זה שצבי מניצר בא ואוסקר בא, והם כבר שייכים לתנועה החלוצית בפולניה, על ידי הם אולי, אני לא זוכרת, אבל אני משערת שזה היה, אז זה התחיל הקשר. כלומר, הם עזרו לכם כקבוצת החלוץ, לא באופן פרטי. לא באופן פרטי, לא. ויגדרוביץ' דווקא לפני שהוא הציע לי את הבריחה, אז אני שאלתי אותו אם לא אצטרך באיזשהו אופן להחזיר, אז הוא אמר, כל בחורה יהודייה הייתי מוכן לעזור. אבל מובן מאליו שהוא הציע לי, אבל בלי להתחשב עם, בלי להתחשב עם סנטימנטים או עם איזה חובות שאני אצטרך להחזיר. הוא מוכן לעזור למישהו, בלי... לא, השאלה שלי, אם הם ראו אתכם כקבוצה מאורגנת חלוצית,
או סתם בחורות יהודיות שצריך להוציא אותה מהעשייה המרכזית? אני חושבת. לא ראו אותנו כתנועה חלוצית, זאת אומרת מאורגנת. אני חושבת שסתם היו מעוניינים לעזור לנו כבחורות ליטאיות. למה אוסקר דווקא בא אליכם? אם כי הדחיפה הייתה חלוצית, זה... למה אוסקר דווקא בא אליכם? הרי היו אלפי יהודים באסיה המרכזית. על אוסקר... קשה קצת. לי אין דעה טובה. לא חשוב, טוב, אני מכיר אותו. לא, למה? אז אני, לפי התנהגותו, אז הוא פשוט הרגיש את עצמו נוח. פשוט מאוד, הוא הרגיש את עצמו נוער, זה בקבוצה הבחורות שהוא נהנה ממידה של הערכה, זאת אומרת תקווה, תלינו בו תקווה, ומובן מאליו ש... נו, רצינו, איך אומרים ביידיש אפילו, אנטקיינקומן, כן? בכל מיני דרישות, וכי ראינו בו כאדם שהיא האישיות שהוא באמת... יכול אולי לפעול משהו, והוא נהנה מנוחיות מצוינת. כלומר, הוא לא פעל בו בציבורי שום דבר. אבל אני לא ראיתי אף פעילות ממשית מצידו. הוא היה שבור. לא יכולה לזקוף עליו. הוא היה שבור כבר אז, לא? הוא, אצלנו, שהוא היה, הוא היה כל הזמן חולני, וכל הזמן דרש טיפול, והיה שבור אולי. אתה בכל אופן... לא, אבל עצם היה שהוא בא לכם ולא סתם משפחה יהודית. כלומר... לא, כי הוא בכל זאת, אני, אולי הוא הכיר אישית את מישהו מהחברים, אני לא יודעת, אבל... אני אשאל אותך אחרת. אם היה בא סתם יהודי, הייתם גם כן כל כך מקבלים אותו? לא, לא. בטוח שלא. אני חושבת באמת, אני קצת יותר רחוקה הייתי מהחלוציות הזאת, מההתפתחות של ההכשרות. לא חשוב, לפעמים ככה מהצד רואים יותר טוב. אבל אני חושבת שבאמת כאן הייתה הזיקה של תנועה. שדווקא אותו קיבלו, כיוון שאני משערת לי שהוא יהודה דון ופלקסמן, שהם היו מהמרכז בליטא, בזמן שהפולנים עברו לליטא ב-39, אולי היה להם גם קשרים... פוליטיים קצת, והם הכירו אותם, ואולי בגלל זה, אני לא חושבת שהיינו מקבלים סתם כל אחד. אנחנו גם את מנוחה ואת אריה ברוידה קיבלנו, כי ידענו שהם היו בהכשרה, והכרנו בתנועה החלוצית. אבל סתם בן אדם לא היה, רק אלו ש... באנו במגע רק עם אנשים באמת שהם היו חלוצים. אחרי שהבחור, שנגוזה, ככה התרשמתי, האפשרות לעבור את הגבול לארץ ישראל, ואחרי שהבחורים יצאו לדיוויזיה הליטאית ונספו ברובם הגדול, היו לכם איזה תוכניות אז מחוץ לשאר להתקיים? שום דבר. שום תוכנית. עד שבא ויגדרוביץ' והציע לי את התוכנית. באיזה שנה זה היה? באמת רצינו, אבל לא היינו. באיזה שנה זה היה? שנים זה היה... ליטא כבר שוחררה אז? שובה? כן. אהה, כלומר זה היה אחרי 44, סוף 44. עובדה, רגע אני תכף משהו אעזור בזה. אנחנו היינו 4 חודשים בערך בתשקנט, וברחנו ביום שחגגו את הניצחון. התוכנית הזאת בוצעה במהירות רבה. זאת אומרת שזה היה בערך 4-5 חודשים לפני הניצחון. אז קיבלתי את ההצעה הזאת. זאת אומרת, 4-5 חודשים. כן, זה בערך... התחלת 45 כנראה, סוף 44. ואז עזבתם את הקורחוז הזה. אז... הסתלקתם בעצם. אז זה דווקא פרשה מעניינת, אבל אני לא יודעת. לא, תגידי. הפרשה היא מעניינת כיוון שאני לא מתוך גבורה, אבל קיבלתי את זה אולי בנאיביות, שאני הולכת. ואמרתי שאינני חושבת עד מחר. הוצאתי את הניירות שלי ונתתי לחבר הזה, והוא אמר שבתשקנט יש איזה דרך.
עכשיו, כיוון שאני החלטתי ולא רציתי להיות לבד, לבד בכל זאת לא הייתי עד כדי כך אמיצה, וביקשתי שהוא יצרף עוד אחת הבחורות. ויצרף עוד בחורה אחת עם עוד חבר פולני. אבל ההיגיון אמר שאני לא יכולה בתפקיד שהייתי מהיום למחר לברוח. אני צריכה לעשות משהו שאיזה שבועיים תהיה שהות בכלל לא לחשוב עליי. כי אני הייתי בתוך הבית של הפרסידטל וכל היום בעין שהוא היה זקוק, כי בתפקיד שהייתי היה זקוק לי עד כמה שמילאתי את התפקיד. אז אני החלטתי להגיד להנציא תירוץ ולהגיד לו שלום, להיפרד ממנו. ועשיתי את הספרפקה בשביל לעבור למקום שאני אמרתי שאני נוסעת, והוא באמת לא, למה אני לא יודעת, הוא לא התעמק מי חתם. כי אין ברוסיה לנסוע ממקום למקום בחופשיות. זה צריך חתימה מהפרסידטה של הכוחוז. והוא לא התעמק. ואני ניגשתי אליו ואני אמרתי לו, שלום, אני נוסעת לשבועיים לדודה שלי. הוא לא חקר אותי. באופן זה, אז שבועיים, או כמה זמן שזה לקח, לא עלה בדעתו שכאן משהו קרה, כי אני סיכמתי את כל החברים שנשארו. כי אנחנו היינו ברשימה שחורה, ועלינו שאלו כל... לפני זה. כן. השמות שלנו ידעו, אחרי הכל חבילות קיבלנו, קשר עם חוץ לארץ היה לנו, ומשהו היה חשוד. אז אנחנו היינו ברשימה שחורה, ואת אחת החברים שלנו כל הזמן, את החברים מהפולנים, כל הזמן חקרו את מי זה היה, מוישה ינובסקי, אני חושבת, והוא אמר לנו שאנחנו כל אחד עם השם על הרשימה השחורה. אז היה לי קשה לסכן אותם, ולכן עשיתי את הדבר הזה וניגשתי ואמרתי לו שלום. לפני זה עוד ביצעתי איזו תוכנית, התנהגתי ככה שאני אמאס עליו ושהוא ירצה להיפטר ממני בצורה, אז לאט לאט התחצפתי קצת בצורה עדינה, ובסוף אמרתי שאני רוצה לעבור למקום עבודה אחר. כי לא רציתי כל כך להיות קרובה על ידו, ואני אמרתי שאני רוצה לעבור ליקף של הקולחוז, ושם היה יהודי. עם היהודי הזה כבר יכולתי אחרת להסתדר, ולאט לאט התרחקתי מהעיניים קצת, ובמקומי עברה בחורה אחרת, ואני ניגשתי, אמרתי לו שלום, ובצורה כזאת נתתי קצת שהות. הבריחה מסמרקנד לתשכנת הייתה גם כן די מסוכנת, כיוון שהתחבאנו ברכבת שהובילה טבק, והשני החברים האלו הם היו כאילו המובילים את הקרונות, ואנחנו התחבאנו בתוך הטבק והיינו איזה 10 ימים נדמה לי נסענו אז, עד שהגענו לתשכנת. בתשכנת, החבר הזה כבר הכין את הקרקע. הוא הביא אותנו בדירה של חברים שלו, והוא התקשר עם הקומדנט שעשה לנו ניירות. אבל כאן היה בעיה מאוד עצובה, כיוון שהתחילו, הסכום שהוא דרש בשביל ניירות זה היה 7,000 רובל, תוך כדי כמה ימים זה הדבר נודע והתחילו לעלות את הסכום. והגיעו ל-22,000 רובלים לאחד, ולנו לא היה כסף. אפילו שהיינו מוכרים את עצמנו לא היה לנו כסף. זה הכסף שלו פרטי או שהוא קיבל? מי? לנג. אמרת לנג לא היה כסף. לא.
לא אמרתי... אוליאנובסקי. לא, הוא היה, אותו חקרו כל פעם. הוא היה מודע בכלל. מי צריך היה לתת את הכסף? אנחנו לבד היינו צריכים. מה היה לכם כסף? זהו, זוהי, כאן מתחילה הפרשה. השבעת אלפים לירות אנחנו ארגנו מהחבילות שקיבלנו. אנחנו את החבילות שמרנו. אנחנו לא נעלנו זוג נעליים אחת, אבל יותר לא לקחנו. ללחם לא לקחנו, אנחנו אספנו את הסבון, את השמיכות, את הנעליים. אם היו פותקים, אז היו מוציאים שקים מלאים. ואת זה היה קדוש, אף אחד לא נגע בשום דבר. זה היה קדוש בשעת צורך. לניירות, או לבריכה, או למשהו. אז מזה את החלק שלי, שסיכמנו כמה שמגיע לי, או לחברה השנייה, את החלק הזה נתנו לנו. כלומר, בסוף מכרתם את הדבר. כלומר, ודאי. ואנחנו אספנו שיהיה לנו איזה 7,000 רובלים לצורך הזה, אבל כיוון שהגענו והתחילו להעלות את המחירים, וזה בא מתוך החברים שלנו, היו חלק שעשו ביזנס קצת, ואנחנו נשארנו. לא יכולנו להעלות. וזה... היינו 3 חודשים בתשקנט, על רעב, ממש. אבל איך, לא יכולתם לחזור לליטה? אז, כמו כל האזרחים ה... אנחנו לא רצינו לחזור לליטה, אנחנו קיבלנו דרך. ישר לפולין. לברוח לפולין. אגב, עם ליטה היה לכם קשר כל הזמן, עם הממשלה הליטאית, הם דאגו קצת לפליטים. אני הייתי פעם אחת בתשקנט, בפסיולסטווה הליטאית, קראו לזה אז. פולמות ש... ושם היה בן עירי, הוא היה בזמנו קומוניסט. איזה? אוסי קפלן. אוסי קפלן, הוא בקובנה עכשיו. הוא היה בן בית אצלנו, כיוון שתלחות גם כן בגיל של החברה שלו. והמעניין הוא שלי היה ביטחון כזה בידידים שהיו מבאי בית, שלא פחדתי מי שלא היה. אני הייתי בטוחה שלי לא יעשו שום דבר החברים שהיו באים אלינו הביתה. ואני ניגשתי לתשקנט ישר אליו, כי זה היה אחרי שקיבלתי ממוסקבה מכתב מ-NKVD בשביל ללכת לקורס. ללמוד איזה קורס ב-NKVD. איזה קורס? לא זוכרת, לא היה פירוט. בשביל ליטה, כבר קדרים בשביל ליטה. אולי, אני לא זוכרת בדיוק, אבל אני בעקבות זה, אני ניגשתי לאוסי קפלן. ואני אמרתי לו שמה, תגיד לאוסיה. אני קיבלתי מכתב מרוסיה, ממוסקבה. אבל אני מתכננת משהו אחר. והוא אמר לי ישר, אם את יכולה לתכנן משהו אחר, עשי את זה. ונסעתי הביתה, קיבלתי אגב משהו ללבוש, שמה בהזדמנות זו. בפסולסטווה? כן. מה זה היו בגנים אמריקאים? זה היה, לא, לא, של האוזבקים. קופייקות, פופייקות, איך קראו לזה הזה. חליפת צמר גפן. צמר גפן, כן. זה קיבלתי, אז אני זוכרת ממנו. אולי עוד משהו לא זוכרת. ונסעתי בסמרקן בחזרה. וזה היה דבר פרשה, ככה, דרך אגב. טוב, אנחנו נשארנו 3 חודשים בתשקנט במצב רע מאוד. וכל הבנות? לא, אני והחברה השנייה. והשאר עוד היו בסמרקן, בכוחות. מצבם זה היה, זה עוד פרשה, תכף אני אזכיר, ואנחנו נשארנו 3 חודשים במצב קשה מאוד ולא היה לנו כסף. אבל החבר הזה שהוא הביא אותנו אצל החבר שלו, והחבר שלו חלה והוא היה בחור פולני, אז הוא אמר, אני רואה שהמצב הוא רציני, אני כרגע חולה, ואני בחור, ואני פולני, ואני תמיד אגיע לאיזשהו למטרה שלי, וקחו את הכסף שלי. ואז הוא נתן לנו... הוא גם כחבר תנועה? הוא היה חבר תנועה. מפולין. כן. והוא נתן לנו את הכסף שלו, אני לא זוכרת את הסכום, אני רק זוכרת שהקומדנט הזה שעשה את הניירות,
הוא אמר לנו שהוא יעשה לנו הנחה עם הקבוצה האחרונה. וקיווינו, האמנו לו. ולכן אנחנו יצאנו באותו היום שחגגו את הניצחון, כי המצפון שלו כפי הנראה לא הרשה לו. והוא באותו היום נתן לנו את הניירות ואנחנו הצלחנו לברוח. הדרך הייתה מסוכנת כיוון שאלו הם היו ניירות מגויסות לצבא אנדרס. וצבא אנדרס... לא אנדרס, צבא ברלינג, ונדה וסילבסקה. לא, אנדרס? אנדרס כבר לא היה אז. זה מה שאני רוצה להגיד. הצבא כבר לא היה, אבל הניירות היו בשביל מגויסות לצבא אנדרס. זה מה שאני רציתי לציין. עם אנדרס גם הוא הרי ב-42. כן, נכון. אבל בשביל זה הדרך הזאת הייתה, הניירות האלו היו נורא מסוכנות, כי גם... לא על שם של בחורות. אנחנו השגנו פספורטים של בחורים, והוא כתב על הניירות את השמות של בחורים ומגויסות לצבא אנדרס. היינו שתי בחורות ושבע בחורים בקבוצה הזאת, אבל הוא הבטיח לנו שהניירות האלו לא יפתח אף אחד, רק הקומדן בלובלין. וסיכנו, אנחנו המנו וסיכנו. ועם הניירות האלו הגענו עד לובלין. מובן מאליו שהבחורים, ויגדרוביץ' לפי דעתי הוא היה אמיץ, אנחנו רוב הזמן היינו כאילו ישנות ומוסתרות, וכשבאו לבדוק ברכבת, אז הוא היה אומר, נשמה אחת, שתיים, שלוש, וככה תמיד הסתדר. והצלחנו להגיע עד לובלין, ובאמת אף אחד לא פתח כמה לבית. כמה זמן עשיתם עד לובלין? כמה זמן עשינו עד לובלין? זה באמת שאינני זוכרת. חודש בערך. אני רק זוכרת. כלומר, במאי-יוני, אתם יצאתם בשמיני למאי, זה ביום הניצחון. כן. 45, אז הגעתם מאי-יוני ללובלין, 45 בערך. את מי מצאתם בלובלין? מי שחיכה לנו בחיליון עיניים זה היה אנטק צוקרמן. יש פה איזה דבר, איזה טעות, שאני לא הזכרתי את זה בעצם. החברה שלי והחבר שיצאנו יחד לתשקנט, הם היו בתשקנט בסכנה, כי תקף על החבר שמו עין. אז אנחנו, הוא לא היה איתנו בדירה, אנחנו כבר הרזקנו אותו בדירה אחרת, ובצורה נסתרת היינו מביאים לו את האוכל. ואת החברה שלי ואת החבר הזה, ויתרנו להם את הדרך בקבוצה אחרת שהיה מקום לזוג. והם, ויתרנו להם, כיוון שויגדרוביץ' היה לפי דעתי הרבה יותר אמיץ, והבחור הזה היה יותר בסכנה. ובפולניה, בלובלין שהגענו, הם יכלו לעלות תקף ארצה לפני בזמן, אבל המצפון לא הרשה להם, והם חיכו, אמרו שלא יזוזו מפולניה עד שלא יראו אותנו, ואני מצאתי את הזוג הזה, ואנטק צוקרמן, כפי הנראה שהם הכינו כבר את הקרקע. וכשאני הגעתי עם החבר, אז אנטק אמר, למחרת. שאני עם החברה הזאת עולים ארצה, למחרת. דרך מי? עם סרטיפיקטים? מה זאת אומרת? אז איך לא, עלו אז? זה היה ככה, אני מוכרחה קצת להיזכר. אנחנו נסענו, היה ניסיון מבודפסט. היה ניסיון אחד לברוח דרך נהר, והניסיון נכשל. נהר טיסו. אני לא זוכרת דרך איזה נהר, והניסיון הזה נכשל. ביניהם הייתה חברה עוד אחת שגם כן הלכתי להגיד, הם שוכחים, הזמנו אותה בתשקנט כי לה עוד היה קצת יותר מה למכור, וגם אותה הזמנו כדי שנצטרכנו גם את הכסף שלה. היא אז ניסתה לעבור את הנהר ולא הצליחו, חזרו בחזרה. לאן? לובלין? לא, זה היה כבר בבודפסט. דרך הידן, מלובלין אני רוצה רק להיזכר איך שנגע. אני חושבת שמלובלין הגענו עם רכבת של צלב אדום. עד בודפסט. כן.
וכי בדרך אני זוכרת שממחנות כבר העלו ברכבת הזאת אנשים ממחנות. ובכל אופן, אנטק צוקרמן היה הראשון שדאג... אבל מי היה ראש הרכבת הזאת? זה הצלב אדום או שמישהו כבר מהבריחה הטיפל בזה? מהבריחה הטיפל. את לא יודעת מי. מי לא זוכר. אז אני הגעתם? אני גם לא זוכרת, גם לא שיתפו אותם כבר בדברים האלה. הגעתם לבודפסט. כן. מה עשיתם בבודפסט? בבודפסט היה... משם ניסו את הדרך לברוח דרך איזה נהר ו... עם ספינה? לא, אני זוכרת שהם באו, אני לא הלכתי, אז הייתי חולה שוב פעם, שכפתי מהרבה חום, ואני נשארתי, והחברה שלי גם כן אז נשארה איתי, ואחת נסעה. אז צריך לחצות נהר. צריך היה לחצות נהר ברגל. לעבור לצד אמריקאי או מה? לעבור לאיטליה, אני חושבת. לאיטליה. אז מה העיר בכל זאת הגעת ארצה? אני הגעתי לאיטליה, למודנה. לבד? לא. באוסטריה פגשו אותנו הבריגדה. עכשיו אני נזכרת. באוסטריה פגשו אז אותנו. אז עברתי עברנו את הגבול בגרץ. בגרץ, הייתם במלון הזה? היינו במלון איפה ש... פינדר גלר? פינדר גלר, ארד גפ... הוא הוביל, רציתי להגיד שהיה אחד ג'ינזי, שאני לא זוכרת מה שמו. הוא הוביל את הדרך של דרך הנהר. איזה? לקחו שעונים מכם, לא? בבקשה? שעונים. איפה? אז הוא ביקש שעונים בשביל ה... שעונים, אני זוכרת שתמיד אספו. גם בגבול. גם בגבול שעברנו את הגבול ברגל, רגע אני אזכר. את הגבול... איזה גבול עברנו ברגל? שאני גם כן הורדנו את השעונים, ונדמה לי שגם כן פינדר גלר, הוא צעק סטופ הלכת, סטופ הלכת. הוא הסתדר עם הצבא, עם הרוסים אז, והוא צעק לנו, שהוא מוכרח היה לצעוק שאנחנו נעמוד, אז הוא צעק סטופ הלכת, סטופ הלכת. אז אנחנו המשכנו, אבל... הוא אמר לנו לזרוק את השעונים, וכל אחד מה שהיה לו שעון, אז הוא זרק במקום שהוא עמד. אחר כך הם אספו. איפה זה היה? 10 קילומטר הלכנו אז ברגל. והגעתם לאיטליה. כן. באיטליה כבר הייתי במודנה בקיבוץ. באיטליה זה כבר, אבל זה הכל כבר על ידי הבריגדה. כן, זה כבר היה... זה, הבריגדה פגשה אותנו, איפה? בטרוויזו. נדמה לי, בין הרים. כן, כן, בצפון איטליה. כן. ואז הם כבר הכינו לנו מזון ובגדים ועזרו לנו, והביאו אותנו למודנה. במודנה היינו בקמפ. ושם פגשתי אני, חבר נן, משה מוסינזון, והוא התחיל, היה הראשון שבאמת הביא לי דרישת שלום חמה מהמשפחה, ויש לי אחות בנן. זאת אומרת, היא ידעה כל הזמן אחות? כן, היא לא כל הזמן, אבל היא לא ידעה, מכל הדרך היא לא ידעה. שהחבר הזה הודיע שאני נמצאת באיטליה, זה היה הפתעה. כי את כל הדרך לא היו לי שום קשרים כבר. אחרי שברחתי, הקבוצה נשארה בסכנה גדולה, תקף התחילו לעקוב אחריהם באוזבקיסטן. כן, עכשיו מסתבר שכל הבנות נמצאות כאן בארץ. כן. זה מקרה? כולם שאפו לזה וכולם הלכו בדרך הזאת. אבל עזרו אחת לשנייה או שכל אחת הלכה באופן נפרד? אז זהו, אני ועוד החברה השנייה והשלישית שהזמנו, אנחנו עברנו את הדרך הזאת. השלישית זה גם כימי הבנות כן, שלכם. כן, היא נמצאת בקיבוץ אמיר. היא הייתה אשתו של פלקסמן, שושנה בנק. והיתר, ואני לא יודעת עד כמה אני, יש לי הרגשה כזאת שהפרצידציה לקוחוז לא רצה להראות להם, והוא נכנס אחרי שהוא שמע שמחפשים אותנו,
אז הוא נכנס למקום המגורים איפה שגרנו, באיזה רפת שמה, והוא גירש אותם ממש שתכף ייקחו את כל הדברים וילכו לכל הרוחות. אבל לי יש הרגשה שהוא ידע מה שהוא עושה. וכי לא היו קשרים רבים עם כל הנצ'לסטווה הגבוהה. אז אפשר להגיד שהוא שמע עליכם כל הזמן. זה הרושם שאני קיבלתי מדברי רבקה פילדוס. גם כן היא אמרה את זה? כן, שהוא... היא אומרת שהיא ברחה, אז היה לה מושג כליות שלא אמרה לו שלום. טוב, זה גם לי יש כל הזמן, טוב, עד כן. היום. שהוא התנהג אלינו יפה מאוד. ואני אפילו חשבתי כל הזמן שהוא יהודי בוחרי. כן, היה. גם היא אמרה לי. מפני היא ש... היא אמרה לי יהודי אוקראיני רגע אחד. לא, ארמני אולי היא אמרה. אז אני כל זה... אבל מפני שהיו לי כמה נקודות אחיזה. אליו בא יהודי בוחרי אחד. והוא קרא לי איזה בוקר ואמר לי, תסתכלי מה שהוא עושה, זה ידוע לך מה שהוא עושה? והוא שם תפילין, יהודי בוחרי, נצ'לניק גבוה, והוא אמר, ידוע לך מה שהוא עושה? אז אני אמרתי, כן, ידוע לי. אז, והוא התפלל אצלו בבוקר, והוא אמר, את רואה, הוא חבר שלי. זו הייתה נקודה, זו היא נקודת אחיזה שאני חשדתי. חוץ מזה, הוא מאוד התעניין. למה קוראים לשושן, לרוזה, הוא קרא לה רוזה. למה קוראים, אנחנו קוראים לה שושן. אנחנו קראנו לאחת לשנייה בשמות עבריים כל הזמן. למה אני קוראת לה שושן, הוא היה תמיד שואל אותי, והוא קורא לה רוזה. למה אנחנו קוראים חדווה והוא קוראת פרידה. הוא היה מתעניין בהרבה שאלות שזה קצת סקרן אותי. בכל זאת, לא כל אחד בכוחוז הוא תפס דבר כזה. בשבילהם זה היה פרידה, זה פרידה, חדווה זה חדווה, לא חשוב. אבל הוא חשב על זה. אז בגלל זה אני תמיד חשבתי, לא היה ככה, יותר סימנים באורח החיים שלו, לא היה שהוא יהודי. עכשיו, ככה, למי שמהבנות שלכם כאן בארץ, יש איזה דוקומנטים יותר מאותה תקופה? מכתבים או משהו? מאותה התקופה? כן. למשל, מזאת היא... אני חושבת שלכל אחד אולי יותר מאשר לי, כי אני ברחתי בדרך הכי מסוכנת, והם ברחו בדרך נורמלית, הם... זאת היא, רבקה התחתנה עם פולני שמה כבר. עם זה עם יעקב טוביאס, וזה היה צריך להיות פיקציה, ובסוף החליטו שהם מתחתנים, עשינו להם אגף חתונה גם, וזאת אומרת שיכול להיות שלה יש, רגע, אבל לה לא היה חבר ולה לא היה, היא לא התכתבה. לא, מה שיש לה הראתה לי, את התמונה הזו באמת נתנה לי להעתיק, וזה היה מאוד מעניין. אבל אולי איזה דוקומנט... לי יש עוד גם תמונה, אני אמצא אותה. איזה דוקומנטים... או מכתבים מארץ ישראל, או רשימת הבנות, או משהו. מכתבים מארץ ישראל צריך להיות או מכתבים... אצל מנוחה איציקוביץ', כי היה לה אחות היא? בדפנה. איפה היא? דפנה. היא בעצמה בדפנה עכשיו. אני חושבת שאני, החברה שברחה איתי ביחד, לה היה אומץ לקחת מכתבים איתה. אני שרפתי את כל המכתבים של אחי, אבל היא הצליחה לקחת מכתבים, ואני זוכרת שבאיזושהי תחנה היא הלכה להרבה אותם, והיא הצליחה לקחת אותם אחר כך בחזרה ברגע של סכנה, ואחר כך, ונדמה לי שהיא לקחה, אבל היא עכשיו במצב שלא הייתי רוצה לה. אשתו של דגני. של דגני, אלוף. שנפטר, כן. סגן אלוף. כן, היא אמרה לי באמת גם כשהוא לא אבוא אליה. והיא לא באמת שלי. חוץ מזה שהיא שבורה גם עבר ניתוח קשה. כן, כן, ודאי, אני שמעתי את זה. וקשה להטריד אותה, כי היא עברה גם, אז תקופה קשה מאוד. טוב, אז אני חושב שמציתי את העיקר, ואולי יש איזה דבר שלא שאלתי ויש לך עוד משהו להוסיף. איזה אפיזודה או משהו? אפיזודות ישנה, אבל... אבל אחת זה עזילת על אותה מישור שאני שאלתי, בקשר לעניינים ארגוניים או משהו. למשל, את ידעת שיצחק וידוקלה נמצא בין אנשי השומר הצעיר? כן.
והוא חייל שם, לא בתור ליטאי, רק בתור פולני, ואני נורא הצדרתי שהחברים שלנו לא עשו את אותו תאה חכמה, שהם אנחנו תקף נרשמנו בתור ליטאים שהגענו, והוא חי בתור פולני. אבל שזה לא לקחו אותו לדיביה. לא לקחו אותו, הוא היה כל הזמן, הסתובב עם פחד דבר, היה מאוד מבוהל, אבל הוא הסתובב, הוא הגיע נמצא. הוא היה מבקר אצלכם? לעתים רחוקות ממה שאני זוכרת, אני זוכרת אותה איזה פעמיים שם. אבל לעתים רחוקות מאוד. אתם, ידעת שבדיוויזיה יש עוד חברים של החלוץ או משהו? עוד לפני שהם התגייסו, קיבלתם איזה ידיעות? לא. אני זוכרת. עוד דבר, כשהם נפלו, לא קיבלו אצלכם באופן רשמי ידיעה? קיבלו. איפה זה? הידיעה? כן. עצם המסמך? כן. אני חושבת שאף אחד לא שמר את זה, לא, אני רק, זה היה לא מסמך, לא. זה היה ויזוף כזה, זאת אומרת, קראו אותנו באיזשהו, איך קראו שם, על איזשהו מוסד, איפה שהם... בוינקומט, כן. בוינקומט, ושם אמרו לנו, לא נתנו שום דבר ליד, שם רק אמרו שהם נהגו באופן רשמי, אמרו. בכתב לא קיבלתם. כי אני ראיתי אחד יש לי שקיבלתי מישהו. טוב, אם תמציא אצלך אצל מישהו איזה דוקומנט, אז את השאלה אנחנו נצלם את זה ונחזיר לך את המקור חזרה. טוב. אולי משהו. אז אני חושב שבזה אנחנו מסיימים. ותודה רבה לך. בבקשה רבה. תקבלי את זה עוד כמה שבועות או חודש וחצי. תקבלי את זה בכתב.